החבר'ה, גם פיזיקת הקוונטים כבר מאשרים את זה, זה נכון. ברגע שאתם מאמינים למחשבה מסוימת, תקשיבו טוב, כי זה החומר, ברגע שאתם מאמינים למחשבה, ולא משנה אם היא נכונה או לא, לא משנה אם זה שקר או אמת, אם היא פרודוקטיבית או הרסנית, אם היא זוועת עולם ששייכת לגיהנום, או שהיא משהו נשגב של גן עדן, לא מעניין. אם אתם מאמינים לזה, זאת הופכת להיות תבנית מנטלית. מחשבה פלוס אמונה. המיינד, מה זה תבנית מנטלית? המיינד לוקח את המחשבה שהאמנתם לה, והוא אומר, אוקיי, ולא חשוב אם זה נכון או לא, הוא לוקח את זה, ומדביק את זה למוח. המוח מקבל סקיצה מהמיינד, זה הבוס שלו, ומתחיל להזרים רגשות, זה כימיקלים, כל רגש זה כימיקל. ברגע שהמוח משפריץ כימיקלים למחזור הדם, אתם חווים התרגשות. איפה מרגישים את זה? בבטן, פה, מתחת לחיבור הצלעות, מקלעת השמש אגב. פה, בצ'קרה השלישית, פה יושבות הרגש, פה יושבים הרגשות, התת מודע, נח, פה. פה זה הסנטר, אתם לא מרגישים התרגשות, לא פה ולא באוזן, מרגישים את זה בבטן. ברגע שהתרגשתם, זה מייצר אצלכם חשמל, זה מייצר אצלכם רגש, והדבר הזה, אמרתי לכם קודם, מתחיל לייצר ברקים החוצה, והעילה קולטת את זה, והעילה מתחילה להיצבה בסכום ההתרגשות הדומיננטית והמצרפית שלכם, וכל הדבר הזה משודר החוצה בעוצמת האמונה שלכם והרגש שלכם. תקשיבו, יש משהו, איזשהו כוח פנימי, שברגע שאתם נדלקים, הוא מופק בתוך המיינד, והדבר הזה משודר החוצה, ועובר מהמיינד שלכם, כמו צלחת מעופפת, המיינד זורק תבניות מנטליות לכל פינה, והוא מעביר את מה? הוא מעביר את המצבים המנטליים שלכם, את הרגשות שלכם, את התחושות, את המחשבות. חבר'ה, משהו משוגר החוצה ממכם כשאתם מתרגשים, ובגלל שאף אחד לא בעצם נותן שם למשהו הזה, אנחנו ניתן לו שם, לדבר הזה קוראים מנטציה, בשפה הגבוהה. מה זה מנטציה? בואו נאחד מושגים בשביל הסדנה הזאת. מנטציה, או באנגלית מנטיישן, זה חיבור של שתי מילים, מנטל אקשן, פעילות מנטלית, מנטיישן, אנחנו קוראים לזה אנרגיה מנטטיבית. כולם הבינו, אני אשתמש בזה, תכירו את המושג. אנחנו עושים, מפעילים מנטציה, פעילות מנטלית, וזה מפיק זרמים, אנרגיה מנטטיבית. זה הזרמים האלה. ברגע שהזרמים האלה מופקים בפנים, מהתרגשות, מאמונה, ברגע שהדבר הזה מרים אימפולס, זה משוגר החוצה, והולך לחפש מיינדים, אנשים ספציפיים, שמתאימים להגיב. וואו, מדהים, כל הכבוד לי. שומעים? אני נהנה, סליחה. תלוש, סליחה. קיצור, זה הפיק בפנים משהו חזק, הדבר הזה משוגר החוצה, ומחפש, לא סתם, זה לא, מה שיוצא ממכם, הדבר הזה הוא אינטליגנטי, זה לא כוח טיפש, זה משהו עם כתובת שיש לו GPS, ועכשיו הוא מחפש לנחות על אנשים, על מיינדים נורא ספציפיים, איזה מיינדים? נרחיב על זה, הוא רוצה לנחות עליהם, בשביל להשפיע עליהם. ההשפעה על מיינדים אחרים נקראת אינדוקציה מנטטיבית. חבר'ה, אלה המושגים שבמזרח מדקלמים אותם ומכירים אותם, אז תכירו אותם גם אתם. מה זאת אינדוקציה? לא כולם מכירים, ברור שלא. בואו נסביר את זה. אינדוקציה זה להשפיע כזה, אוקיי? זה להדביק תכונות מאלף לבית. תן דוגמה שתבינו את זה. קחו מגנט ושימו אותו על שולחן ותחזיקו מחט מברזל מתחת לשולחן. שולחן, עליו יש מגנט חזק, מתחת שימו מחט ברזל, מבלי שהיא תיגע במגנט, אבל שתהיה מספיק קרובה בשביל להתמגנט. ההתמגנטות זאת האינדוקציה. מה קרה פה? המגנט, השולחן מפריד ביניהם, אין מגע, קחו את זה לתקשורת בין מיינדים. אין מגע, יש חוצץ ביניהם, בשפה שלנו, החוצץ בינינו לבין אחרים, זה החלל. אבל החלל מסתבר שהוא מתווך, מתווך של מצבים, מצב מנטלי, של מנטציה, של אינדוקציה, כל הדברים האלה אתם תבינו אותם בהמשך הדרך. ברגע שהמגנט מגנט את המחט, מה שקרה פה זה שהוא העביר למחט את כל התכונות של המגנט, מבלי מגע, ואחרי שזה קרה, המחט בעצמה גם תהפוך למגנט עם כל התכונות של המגנט המקורי, כל עוד הזרם עובר ביניהם.
חבר'ה, כל מה שאני מדבר פה לא קשור לעולם המגנטים ומחתים, אני מקווה שאתם לוקחים את זה, ככה מיינדים משפיעים על הבחוץ. ככה בדיוק זה קורה. יותר פשוט להסביר את זה עם זה, עכשיו תיקחו את התבנית הזאת, האינדוקציה, ההשפעה או העברת תכונות, ככה אנחנו מעבירים, אתם רוצים להבין את זה? קרה לכם שאתם יושבים ליד מישהו, פוגשת חברה, סתם את באה אברג' כזה, לא היי, לא לא, היא בדיכאון במרמרה, טיק טק, את חובה אינדוקציה מנטטיבית, את מגיבה אליה, למה? כי את נגטיבית באותו רגע אליה, מורידה מחסומים, באותו רגע היא מתחילה להשפיע עלייך, את מרשה לה, והיא מתחילה לשפוך עלייך את כל התחולה המנטלית והרגשית שלה, בשביל להרגיש הקלה, אם את לא תעצרי את זה, ולא תדעי גם להכיל את זה, היא תשתולך את כל הרעל הזה, ואז את תלכי עם זה הביתה בבסה, ואת יכולה גם להיות חולה מזה, חדת איך לעשות את הדבר הזה. הנה דוגמה, שעכשיו, איך היא העבירה לך את זה? אתם הייתם קרובות, חצי מטר, שתי מטר, בינך לבינה, איך היא העבירה לך את המצב המנטלי שלה? ביניכם יש חלל, זאת אומרת, החלל עיוור בין מצב מנטלי, ושם את זה אצלך, ואני אומר לכם, אותו דבר לגבי המגנט, חבר'ה, אני מודיע לכם, לא אומר לכם את זה, שכמו שגלי ויברציות של מגנט וחשמל עוברים בחלל ומייצרים את אותם תכונות אצל גופים שאיתם מתקיימת אינדוקציה, באותה דרך בדיוק, ככה גלי ויברציות מהמיינד, או בשפה פשוטה, מחשבות, רגשות, תמונות מנטליות, סקיצות, פנימיות, באותה דרך בדיוק, הדבר הזה נשלח החוצה, דרך החלל או האתר, קוראים לחלל האתר, זה עובר דרך החלל ומחפש מיינדים ספציפיים ומייצר אצלם את המצב המנטלי הדומה שהיה במיינד המקורי שלכם. שליחת מחשבות או אינדוקציה ממרחק בשפה הגבוהה נקראת טלמנטציה. אני מקווה שזה לא, אני בטוח שזה כבד לכם, זה פשוט פעם ראשונה שאתם שומעים את זה, אבל אני כן רוצה שתכירו את החומר, אתם תצטרכו להקשיב לזה שוב ושוב, זה חומר כבד, אבל באתם לפה להכיר איך הדבר הזה עובד ואיך הוא קורה. אז בהתחלה לומדים קצת מושגים, שוברים קצת שיניים, אחרי זה יהפוך להיות לכם יותר טבעי, ואתם תראו את זה.